בואו נכין את הפתיתים והנקניקיות הכי טעימות שתטעמו בחיים שלכם. טעים טעים, או מגעיל מגעיל. אז דבר ראשון, יש לי פה בצל, ואני הולכת לחתוך אותו לקוביות קטנות קטנות. שמתי כפפות שלא ידבק לי ריח לידיים, ובצד השני. מתה לדעת מי הבן אדם הראשון שראה בצל וחשב שזה רעיון טוב לחתוך אותו, למרות שהוא גורם לכם לבכות כמו לא יודעת מה. עכשיו, אחרי שנגמרתי מהבצל, אני הולכת לחתוך את הנקניקיות לחתיכות קטנות קטנות. אחרי ששניהם חתוכים, אני שמה שמן בסיר. הראשון, אימאלה, מערבבת, נותנת לו להתבשל. מוסיפה את כל הנקניקיות שהתבשלו גם. מערבבת, שמה קצת שום גבישי. כבר יש לזה ריח מטורף. כמובן שפתיתי כוכבים כי הם הכי טובים. מערבבת הכל. אני שמה כף של פפריקה מתוקה, קצת שום, כפית אבקת מרק, מערבבת הכל. אני שמה 2 כוסות מים וחצי, מנמיכה את האש ונותנת לזה להתבשל. אז ככה זה יוצא בסוף. באמת הפתיתים הכי טעימים שיש. וואו. 10 מתוך 10. טעים במדד שלנו. טעים כי אני הכנתי.